ערב טוב, יום שלישי פעמיים כי טוב, משכן לילה, אנחנו איתכם שוב פעם, אני כולי מלא עוז ועזוז, ואני רוצה לפתוח ברשותכם. בשנת 2013, כך בדקתי וכך מצאתי, נבחרו 6 נשים לרשות עיריות מועצות מקומיות. בשנת 2018 נבחרו 11 נשים. הכותרות זעקו, יותר מכפול, וואו, מדהים, מספרית זה נכון. אבל ברשותכם, בואו ונבחן באמת מה קורה ברמה הארצית. כמה מועצות מקומיות יש לנו? ובכן, בדיקה קלה מהבחירות האחרונות של 2018 מעלה, כי 252 רשויות מקומיות רצו לקמפיין. מתוכם, רק 11 נשים נבחרו לעמוד בראש רשות מקומית. בואו נעשה חשבון. 11 לחלק ל-252 יוצא 4.365%, ואני מדייק. רק שתדעו, נשים מהוות 51.5% מכלל האוכלוסייה. במועצות לא קיבלנו רשימה סופית, תאמינו לי, התמונה לא נראית יותר טוב. אולי נגיע ל-10%, ובכנסת, סי זעקו הכותרות, ג'קי לוי נבחר לראשות עיריית בית שען, מזל טוב ג'קי, ובמקומו נכנסה אישה, עורכת דין, אסנת מרק, היא תהיה האישה ה-31 בכנסת ישראל. וואו! לא. אם נבדוק מספרית, 31 מתוך 120 חברי כנסת, יוצא 25.8% מכלל המושבים. שוב, ייצוג חסר עצום. נכון, יש כאלה, נאו-ליברלים ועוד כאלה שצועקים, מה אתה רוצה בחייך, דמוקרטיה? מי שטוב, נבחר. אז זהו, שגם לא. עזבו נבחרים, בואו נדבר על מועמדים. מסך כל המועמדים לרשויות מקומיות, לראש הרשות, 54 נשים התמודדו. לעומת 655 גברים. 7.61% מתמודדות. השאלה שצריך לשאול היא מה אנחנו עושים לא נכון שמספר כה זעום של נשים מעזות להתמודד בבחירות. הסיבות הן רבות, נשים חרדיות לא מיוצגות, נשים ערביות לא מיוצגות, והנה עפו להם כ-30% מכלל הנשים. לדעתי השינוי חייב לבוא מבפנים. אולי ראש וראשית, אנחנו צריכים להביט פנימה ולחשוב מה אנחנו עושים לא נכון לנשים נבחרות. ופה אני רוצה להראות לכם משהו. מה שעשית, מי הלכת לנגד? אני לא רוצה לדבר פה איך התקדם. לא כדאי איך התקדם. לא כדאי, מירי. בבקשה. לא כדאי, את יודעת שאני יודע. את יודעת שאני יודע איך התקדם. לא כדאי. את יודעת שאני יודע איך התקדם. את יודעת שאני יודע איך התקדם. לא כדאי. בחייך, חבר הכנסת שטרן, אתה חושב שככה אתה מעודד נשים להיבחר? תגיד, מישהו שאל אותך או אמר לך שהוא יודע איך אתה התקדמת בצבא? אוי, הקשיים הם חייכן נשים. אך לא לוותר, עוד פסגה ועוד פסגה, לדעתי בסוף כולנו נגיע. היום יהיה פה חם, אבל נכון. נדבר על המון נושאים, ובעיקר נמתין לכן. דברו איתי בפייסבוק, טוויטר, כל אפשרי. לקראתכן אנחנו רוצים לשמוע בדיוק מה השאלות שלכם. עד אז מעברון ומתחילים עם התוכנית. הנה חזרנו, ואני מנסה ככה, אתם יודעים, בין כל הדברים, יש איתנו שתי מתמודדות שהצליחו ועלו. אז אני אומר ערב טוב לטלי ארגמן. ערב טוב. טלי המשנה לראש עיריית גבעתיים, היא גם יו"ר הוועדה לקידום הילד ויו"ר הוועדה להנחות בארנונה. נכון. פנטסטי, מלא תפקידים. גם נשים יכולות. לא, זה רק שניים מתוך ה... רגע, שנייה, סליחה. ברשותכם, אני עובר רגע לטלפון. השרה מירי רגב, שרת הספורט והתרבות. ערב טוב, אני. ערב טוב, מה שלומך? אני מצוין, הכל טוב, תודה לאל. תשמעי, אני בדיוק לפני שנייה מעלה פה את הוידאו של חבר הכנסת אלעזר שטרן, שאומר את המשפט שלדעתי מאוד בעייתי. ומה את הרגשת כשאת שיושבת שם בכנסת, שרה, שומעת מחבר כנסת, אומר לך את הדברים האלו? האמת היא שאני בזה לו. אני בזה לאלעזר שטרן, ואני דוחה בשעת נפש את האמירות המכוערות שלו, שאחר כך כמובן הוא לא ידע איך להסביר את זה, אז הוא גם שיקר ולא דיבר אמת, ואמר פתאום, לא, התכוונתי לחנפנות. איזה חנפנות? אתה היחידי שהתחנפת ליאיר לפיד, בזמן שהיית ראש אכ"א, הדלפת לו מסמכים, ועל זה היית צריך גם לשלם, עמדת לדין.
אתה התחנפת כדי להגיע אחר כך לפוליטיקה, אתה לא מתבייש, אתה היית ראש אכ"א, אתה בעצם מה שאמרת אתמול, זה כתב אישום נגד נשים שקודמו בצבא, ונגד מפקדי הצבא שמעורבים בקידום נשים בצבא. למה את חושבת, למה את חושבת שהוא מרשה לעצמו לפנות לאישה, שרה בכירה, ולדבר את המילים האלו מול כל הכנסת, ואני לא ראיתי הרבה חברי כנסת שקמו ואמרו לו מספיק. שהוא שחצן, היחידה דרך אגב שעלתה, והעמידה אותו במקום זאת יעל פארן, הייתה מיד אחריו, ואתה יודע, היא לא מהמפלגה שלי. נכון. ואמרה לו, תתבייש לך על מה שעשית ועל האמירות הסקסיסטיות שלך. כולם הבינו למה שהוא אמר. אני אמרתי לו, תגיד לי, על מה אתה מדבר? בוא תגיד לי במה אני שונה ממך. איזה קריטריון אחר היה לי או לך? אתה מכיר את הקריטריון אם אתה ראש אכ"א. אתה יודע בדיוק איך ממנים אנשים בצבא. מה זה, מאיפה הבאת את זה? אז הוא אמר, כך לא, זה חטפנות, וחטפנות תראה, הוא לא דובר אמת. אני אקריא את התגובה שלו, אני אקריא את התגובה שלו, אני מעריך שהמפיקים שלנו עכשיו מנסים לקבל ממנו את התגובה המלאה, אבל אני באמת רוצה לחזור איתך לעניין הזה. מדובר במירי רגב, שרת התרבות והספורט לשעבר, תת אלוף דוברת צהל, ומדובר באלוף אלעזר שטרן לשעבר ראש אכ"א. זה כרגיל השחצנות והאליטיסטיות והפטרנות שאנשים כמוהו חשים כלפי נשים, ככה אני אומרת לך את זה חד וחלק. אם היה כאן מישהי מהשמאל, מרב מיכאלי ומהעידה הנכונה, כנראה שאף אחד לא היה עובר על זה על סדר היום, כולל לא יאיר לפיד. רגע, זה אומר שאת מוסיפה פה נדבך? זה לא רק עניין מגדרי, אלא יש פה גם עניין עדתי? יש כאן עניין הכל ביחד, יש כאן עניין מגדרי, יש כאן תת אלוף במילואים, שעשיתי עבודה במשך כל 25 שנים בצבא, שהוא פשוט ניסה לבזות אותי, להשפיל אותי. זה לא סוד שאני והוא ביחסים מאוד לא טובים. עוד בתקופת הצבא חשבתי שהוא עשה תפקיד לא נכון. כל מה שהוא אמר, הייתי צריכה שבוע אחרי זה לנקות את החצר שהוא השאיר לנו ואת את האמירות הנוראיות שלו. וכל הדברים, בנושא שילוב נשים, בנושא הנושאים הציוניים. והבן אדם הזה תמיד, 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 תמיד גרם לנו באמירות שלו להמון המון צרות בצבא. אבל לא התייחסתי בעניין הזה בנושא המקצועי. אתה בא, לא מתבייש, להגיד כאן איזו אמירה סקסיסטית, לרמוס שכאילו אני קיבלתי את הדרגות שלי, לא על פי דין, מי אתה שהיית ראש אכ"א לשעבר, שתגיד דבר כזה? אני רוצה לשאול אותך שאלה, את חושבת... עכשיו הוא לא היה לו מה להגיד, אז מה הוא אמר, הוא המציא אחר כך. אנחנו מחכים לתגובה ממנו, אנחנו נגיד את התגובה, אנחנו מחויבים להוציא את התגובה הזאת, אבל אני רוצה באמת לשאול אותך, את חושבת, אנחנו נמצאים בשנת 2018 בואכה 2019. האם השיח הזה לא הגיע זמנו לפוס מן העולם? די, מספיק, לא מדברים. בוודאי שהגיע זמנו, אבל מה לעשות? אתה לא יכול בסופו של דבר לשנות על אנשים ועל בני אדם. שחצנים, שחושבים שהם יודעים הכל, שחושבים שהם חכמים גדולים, שעולה בדאווין שלו על המליאה ולא מתבייש. לנסות ולקבוע איזו אמירה כל כך נחרצת, שהוא כתב אישום, כתב אישום כלפי מפקדי הצבא וכלפי נשים שקודמו בצבא, שכאילו אנחנו לא התקדמנו על פי קריטריונים והמלצות המפקדים, אלא בהחפצה נשית, שלא יספר סיפורים. אתה כאן רמיסה בוטה לסקסיסטיות, והוא היה צריך להתנצל על זה, ולא לחינם פניתי גם ליועץ המשפטי לממשלה, וגם לשר הביטחון, וגם לוועדת האתיקה, ואמרתי לשר הביטחון, תביאו את כל המפקדים שהיו לי לאורך כל ההיסטוריה שלי, מדרגת סג"מ ועד דרגת תת-אלוף. אני לא חושב שזה מה צריך להיות. האם מישהו מהם נתן לי דרגה, ואם נפל דופי בקידומי, ואם הם פעלו באופן פלילי, וקידמו אותי שלא כדין. ועדת האתיקה, מישהו פנה לוועדת האתיקה בעניין הזה? אני פניתי לוועדת האתיקה. יש לי שאלה. אני פניתי, דיברתי גם עם יצחק וקנין, וגם שלחתי מכתב אליו, ושלחתי מכתב לשר הביטחון, ושלחתי מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, וגם הסתמסתי עם יאיר לפיד, ואמרתי לו, בושה לו, בושה לו, שהוא כיושב ראש העשייה שלו, לא מיד מעמיד אותו במקומו, ומדיח אותו, או לפחות משא אותו לאלתר, כפי שהוא עשה עם פרי ועם גנדלמן. יום לפני מה ששטרן עשה, חבר הכנסת אורן חזן פנה בשפה גם לא ראויה לחבר הכנסת אילן גילון. לא יום לפני, זה היה באותו דיון. סליחה, באותו דיון, נכון. אתמול היה דיון ארוך מאוד
על, על, על הנאמנות בתרבות. על חוק הנאמנות. חוק הנאמנות בתרבות. ועדו שם אנשים, ואני אומרת לך, אם אתה תיקח את השעתיים, על הדברים שכל אחד מהם יטיח בי, מתוך שחצנות, מתוך פטרונות, מתוך איזושהי תחושה שהם יודעים הכל, מתוך איזושהי תחושה שהם אנשי התרבות, בגלל שהם מצטטים פה את אלתרמן, אמירות כאלה ואחרות. זה היה מבזה לראות את זה. מה את חושבת על הדברים שאורן חזן אמר לאילן גילאון? אני אמרתי לאורן שהוא צריך להתנצל, כי הוא לא הבינו את מה שהוא אמר נכון. שמעו אותי גם אומרת את זה, אומרת לו את זה באותו רגע, שהוא אמר את זה, כי אמרתי לידו. אמרתי לו, תתנצל, כי לא מבינים את הדברים שלך, וטוב הוא עשה שהוא יתנצל. ומה את חושבת היום בהמשך לדיון הזה על חוק הנאמנות, על הדברים של המשנה ליועץ המשפטי דינה זילבר? אני חושבת שזה לא פעם ראשונה שפקידים מנהלים אותנו, שהיא חצתה את כל הגבולות, שהיא חרגה מסמכותה, שהיא מתפקדת כאחרונת הפוליטיקאים באופוזיציה, שמה שהיא רוצה זה עוד כותרת בעיתון הארץ ומחיאות כפיים מהשמאל, אג'נדה פרטית ואישית, הפקידות התבלבלה פה לגמרי, לא לחינם שלחתי מכתב, ודיברתי על זה עם היועץ המשפטי לממשלה כבר בצהריים, שבדיון על הנאמנות לתרבות היא הביאה אג'נדה אישית, היא לא הציגה את עמדת היועץ המשפטי לממשלה, וצריך לפטר אותה מתפקידה. זה לא פעם ראשונה. אבל השרה רגב, היועץ המשפטי לממשלה, הוא זה ששולח אותה לוועדות. נכון, אבל הרי הוא יכול לבוא במקומה. היא צריכה להציג את עמדתו, והיא לא מציגה את עמדתו. הרי עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה הייתה שיש איזשהם בעיות משפטיות עם החוק הזה, אבל הוא יודע להגן על החוק הזה בבג"ץ. ולמה אנחנו לא שומעים את היועץ המשפטי לממשלה אומר לה את זה? התחילה לנום על חופש הביטוי, סליחה. אנחנו שמענו את זה, אבל השאלה... לא מעניינים אף אחד. אבל השאלה הקריטית שלי, אולי זה בעצם היועץ המשפטי לממשלה שאומר לה להגיד את הדברים האלה, אנחנו לא שומעים אותו אומר לה משהו. לא, זה לא היועץ המשפטי לממשלה, אני שוחחתי עם היועץ המשפטי לממשלה. דרך אגב, שוחחתי איתו על זה הבוקר, לפני הדיון, ואמרתי לו, אני מכירה את דינה זילבר. אני יודעת... איבדתי את השרה רגב? נפל הקו. אוקיי, אם אתם יכולים להביא אותה לסיום הרעיון, אני מאוד אשמח. הלו, הלו, כן, אוקיי, הנה, בבקשה, השרה רגב. תשלימי בבקשה את המשפט. אני הבוקר, עוד לפני הדיון, שוחחתי עם אביחי מנדלבליט, ואמרתי לו, אביחי, אני מבקשת ממך, שדינה זילבר תציג את עמדתך, לא את עמדתה, אני הרי מכירה אותה. זה לא פעם ראשונה, הייתה בדיונים. היא לאורך כל הדרך, הלכה נגד כל הרפורמות שאני הובלתי במשרד התרבות. היא שמרה על האליטה התרבותית כאילו זה הבייבי שלה. אמרתי לו, תקשיב, יופי פה דברים שזה חריגה מסמכותה. אני מבקש ממך לוודא שהיא מייצגת את עמדתך. והיא לא עשתה את זה. אני דיברתי איתו מיד אחרי הדיון. אמרתי לו שמה שהיא עשתה זה דבר חמור מאוד. שצריך להפסיק לתת לה להופיע בדיון. ומה הוא עושה? והוא שולח אותה לדיון במקום לבוא בעצמו. אני כתבתי לא מכתב, ולאילת שקד מכתב, שאני דורשת את פטרותה, את הדחתה מהתפקיד. כפי ששר המשפטים אבל נפעיל, אולי מי שצריך להתפטר זה היועץ המשפטי. את פליה אלבק, הוא פיטר אותה כי היא לא התאימה לאג'נדה של ממשלת רבין. פה זה לא מתאים לאג'נדה של ממשלת נתניהו. פה זה מישהי שהיא באה והיא תוקעת מקלות בגלגלים, והיא התבלבלה בתפקיד שלה, היא פקידה, היא לא נבחרת ציבור. התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה ואנשיו, לסייע לממשלה, להוביל מדיניות, ואם משהו לא חוקתי, להגיד שהוא לא חוקתי. היא לא קובעת המדיניות, היא לא נבחרת ציבור, והגענו למצב בלתי אפשרי פה, שיועצים המשפטיים מנהלים אותנו. ברשותך, אני רוצה לשאול שאלה לסיום, לגבי חוק חוק הנאמנות בתרבות. את חושבת שהחוק הזה הוא חוק טוב? את חושבת שמה שאת רואה מהתמונה של הדיונים וכל השאר, שלא ניתן לרקח אותו ולהביא אותו בהסכמה אולי קצת יותר גדולה? אני חושבת שהחוק הזה הוא חוק נהדר, הוא חוק נכון, והוא חוק חשוב. הרי על מה הם מגינים פה? כל החבר'ה שנקראים באופוזיציה המחנה הציוני. על מה הם מגינים פה? על זה שאנחנו לא רוצים למאמן סרט של נעילה והאינטיפאדה שמציג את נעילה את המחבלות כגיבורות, זה שאני לא רוצה לתת בבמה בתיאטרון אלמידן לווליד דקה, רוצח נתעב של החייל משה תמם. אבל תמה. את יודעת, יש כאלה שיגידו שזו הדמוקרטיה. מה? לא, יש כאלה שיגידו שזו הדמוקרטיה. לא שואלים אותך בדמוקרטיה אם אתה יכול לעבור באדום. יש חוק שאומר שאתה צריך לעצור בתמרור אדום. ויש חוק שאומר, יש חוק שקיים. חוק הנגבה. חוק הנגבה מדבר על חמש שילות. אחד על שלילת
אז למה לא להסתפק בחוק הזה ולהוסיף את החוק נאמנות? כי החוק הזה בלי שיניים. למה אתה חושב שכחלון היה מבטר על הסמכות שלו ככה? הוא ראה שזה גיחך אותו. כי החוק היום מאפשר לנו, על פי החוק, לקנוס פי שלושה מעלות האירוע. זאת אומרת שאם ההצגה שלקחה את וליד דקה והפכה אותו והדיר המחבלים עלתה 10,000 שקלים, אנחנו יכולים לקנוס אותו ב-30,000 שקלים. זה נראה לך הגיוני שאני אמשיך לממן אירועים ומופעים שמסיתים כנגד מדינת ישראל, ובסוף אני אקנוס אותם ב-30,000 שקלים? די עם הגיחוך הזה. מדינה צריכה שיהיה לה דבר מאוד ברור. יש חוקים, צריך לאכוף אותם. אין בין החוק הזה לחופש הביקורת, לחופש הביטוי, לביקורת נוקבת, שום דבר. יש גם רק דבר אחד, חופש ההסתה לא במימון ציבורי. וכל מי שמנסה לבלבל את הציבור לא יצליח, כי הציבור חכם, הציבור לא רוצה לראות שאני מממנת, שאני לא אני מירי רגב, אלא הציבור מממן הופעה שבה שורפים את דגל מדינת ישראל. מה זה הדבר הזה? תגידו לנו, השתגענו? גם דמוקרטיה צריכה להגן על עצמה. בסוף היום הזה, אני כבר לא יודע מה נראה לי נורמלי או לא נורמלי, במיוחד אחרי מה שקרה בדיון הזה בכנסת, אבל אני רוצה להודות לך שלקחת מזמנך להצטרף אלינו. תודה רבה לך, אני. מירי רגב, שרת התרבות והספורט, תת אלוף במילואים, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה רבה לך, אני. אני רוצה ברשותכן, עוד רגע, להקריא את התגובה של אלעזר שטרן. תגובת חבר הכנסת אלעזר שטרן הייתה כזו, כדלקמן. אני מקריא מהדף, קיבלנו אותה ממש הרגע. אמש במהלך נאומי במליאת הכנסת התפרצה שרה מירי רגב בהערות הקשורות לשירות הצבאי שלי. כוונתי, כפי שאמרתי מעל הדוכן, הייתה קשורה להתלהבות היתרה של רגב בשירות אדוניה, כמו בתקופת ההתנתקות וכמו שהיא עושה גם כיום. תמיד מתחנפת לבחירים ממנה בלי טיפת תפיסת עולם ואידיאולוגיה, לא היה לדברים קשר סקסיסטי. האמת היא, ואז יש לנו פה גם חבר הכנסת יאיר לפיד, יור יש עתיד, כתב שתי תגובות בטוויטר, לא תגובות רשמיות, אבל תראו, ברשותכן, אני פונה אליכן, אני מתנצל על הזמן שלקח לנו, אבל זה היה חשוב. שוב פעם, תעלי ארגמן, המשנה לראשת עיריית גבעתיים, יור הוועדה לקידום הילד ויור הוועדה להנחות בארנונה, נעמה לזימי, מזל טוב, חברת מועצת עיריית חיפה הנכנסת. אני רוצה ברשותכן להתחיל דווקא מסוף הרעיון הזה ולקשור אותו ישר לתוך מה שאתן עושות. ראיתן מהמספרים, ישבתי על כל הסטטיסטיקה, והסטטיסטיקה שלי לא מלאה, אני חייב לציין, היה לי עוד קושי בגלל רשימות כאלה ואחרות משרד הפנים, עוד לא ניפק את הרשימה הסופית של המועמדות שנכנסו למועצת עיריות. אתן מיעוט, אתן ממש כאילו יחידות סגולה. אם שר ואלוף במילואים עומד מעל דוכן הכנסת ואומר את האמירות האלה, מה חושבות הילדות בבית כשהן רואות את זה? מה הן עושות היום? אני, בוא נדבר קודם כל, יש לנו חברי כנסת שהטרידו מינית נשים שעדיין חברי כנסת, אז אנחנו צריכים לזכור שיש כאן משהו שהוא הרבה יותר רחב מזה. מה שאגב שטרן אמר למירי רגב הוא מזעזע בכל רמה, ואני רגע רוצה להסביר את זה. מה שחזן אמר לאילן הוא נוראי, אבל כולנו התכווצנו. כולנו אמרנו, איך הוא לועג לאדם נכה? מה זה הדבר הזה? מה ששטרן עשה זה לקחת את הסטיגמות הכי ישנות בספר, ולהדביק אותן שוב על מישהי שעבדה מאוד קשה להגיע בתפקידה, גם אם אני חולקת עליה בכמעט הכל. לטענתו הוא אומר שזה לא קשור. ובעיניי זה דבר הרבה יותר חמור. אז מה אם הוא אומר שזה לא קשור? וטענת ברושי הוא לא תרימין את הילד נחמיאס ורבין. זה בסדר, אנחנו לא צריכים אותם לאשר לנו מה שהם אומרים עלינו. אנחנו יודעות טוב מאוד מה מישהו אומר כלפינו ומה זה מבטא. ולכן בעיניי זה דבר הרבה יותר חמור אפילו ממה שחזן עשה אתמול, ואני חושבת שדין שניהם ללכת הביתה. טלי. אני חושבת שקודם כל שניהם צריכים להתנצל. לא, שומעים אותך. את יכולה... כן, שומעים. שניהם צריכים להתנצל כי אלה אמורות אומללות לדעתי. אני מכירה היטב גם את שטרן, הוא היה שכני לשעבר, אני מאוד מתפלה עליו. זה נשמע לך ההתנצלות? לא, נשמע לי, זה היה מזעזע. לא, נשמע לך ההתנצלות שלו שהוא טוען שאין... לא, אני חושבת שזה התפרש כמו שכולם הבינו, והוא יודע שכולם הבינו את מה שהבינו, ולדעתי הוא חייב קודם כל להתנצל. גם אורן חזן. ואני חוזרת למה שאני עושה היום. אני טוענת שאין פה שיח תרבותי. לכן אני התחלתי את שיטת הדיבייט מגיל אגן. הכנסתי לפני שנתיים שיטת דיבייט, שזה תקשורת בין אישית, שידעו לכבד את זה שעומד ממול, ידעו לדבר כיאות.
בלי שיח כזה, אני מקווה מאוד שתוך עשור זה ישתנה. כי אני נפגעתי בשבילה, אני מכירה אותה, את השרה רגב, אישה של נתינה, אישה אכפתניקית, אישה... תשמע, זה פגע גם בי. אני חושבת שבכל אנשים זה פגע. חושבת שבכל אנשים, והייתי מצפה ממנו קודם כל להתנצל. אחר כך מאורן להתנצל. בעקבות התגובה אני לא רואה איזושהי דרך להתנצלות, יש פה ניסיון אחר, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. אני רוצה רגע לדבר איתך, אני רוצה רגע לעבור לנושאים המסמכים. שתיכן נבחרתם שוב פעם לכהן כחברות מועצת עירייה. אני פעם ראשונה. לך זו הקדנציה הראשונה, אחרי מאבק שעקבנו פה מאחוריו בקרוב. בואי נדבר, מה, כאילו, את מסתכלת סביבך על המועצה? או, רגע, סליחה, חיפה. ראשת העיר. ראשת העיר הראשונה, אישה, בשלושת הערים הגדולות, במצטבר מעל ל-300 שנה של ראשי עירייה גברים. וניצחה בפער של 20% בכל השכונות. כן, זה היה... הוותיקות. קואליציה גם מדהימה. בדיוק. חרדים, דתיים לאומיים. להט"בים, ערבים, מזרחי, הכל היה שם. איך ההרגשה? הרגשה מדהימה. הרגשה באמת שמהפכות יכולות לקרות, וגם מעבר לזה, זאת אומרת, חיפה העיר מנומנמת מבחינה אקטיבית, למרות שיש התעוררות בתקופה האחרונה, ויש לה בטח היסטוריה מאוד אקטיבית בעבר, והיא פשוט מימשה את כל המטען הזה של הרבה דברים שקרו עם הזיום ועם ההזנחה ועם המחיקה ועם הכל, ופשוט יצאו והצביעו, פשוט ככה. אני פשוט נרגשת מזה, זה המימוש הכי מדהים של חברה אזרחית בעיניי, פשוט לצאת, להצביע, לעשות שינוי, לעשות מהפך, ואינשאללה שרק נממש. בתור אישה שעמדה והתמודדה שם, כן. כתף אל כתף עם עינת קליש, נכון. איך הרגשת במהלך כל הקמפיין הזה? ואני מדבר כרגע מבחינת נשים גברים והגישה לנשים, ואיך חשבו והסתכלו עליכם. תשמע, אתה בעצמך יודע מה עברנו עם חלק מהתקשורת המקומית, רדיו חיפה, הייתה גם כתבה מה עשו לעינת, כן, ראיתי גם את התמונה, כן. בהחלט יש הרבה סקסיזם ככלי לעצור שינוי. זאת אומרת, זה כלי היום שמשתמשים בו כדי לקעקע את הקיים. ובעצם אנחנו תקפנו את זה והפכנו את זה. אתה יודע, חלק מהמרכזי, מה שהתעסקתי בו היה ביטחון אישי, הסיפור של ביטחון של נשים במרחב. חלק גדול ממה שאינת מתעסקת בו, שזה בתכנון עירוני והתחדשות עירונית, היא גם הרבה מדברת על עיר שבנויה נכון למשפחות, לאמהות. עיר שבנויה נכון לנשים, אגב, עיר שבנויה נכון לקשישים, לבעלי מוגבלות, למשפחות, לכולם. וזו תפיסה אחרת לגמרי שראינו שמגדרית התחלקה והבינו אותה כולם. וזה בדיוק העניין הזה, ייצוג נשי הולם הוא נכס לכולנו, לכולנו. לאוכלוסיות מודרות, לגברים ונשים, לכולם. אני רוצה לשאול אותך, טלי, תראי, את קצת יותר ותיקה במשחק. כן. את נמצאת במועצת העיר קצת יותר שנים, את רואה את התהליכים לאורך זמן, ואני רוצה לשאול אותך מהפרספקטיבה שאת מסתכלת על מה שקורה, שנשים יותר צעירות צומחות סביבך, ואת גם אחראית על גידול של חממה כזו. איך את מרגישה היום ב-2018? תראה, הרבה יותר טוב, כי עד עכשיו לא היו הרבה נשים, בבת אחת צמחו, אני חושבת שצריכים ליישם, אני חסידת מרגרט תאצ'ר שאמרה, אם אתה רוצה שהדבר יאמר, תן אותו לגבר, אם אתה רוצה שהדבר יעשה, תן אותו לאישה. אני בכלל טוענת שהאישה עושה הרבה יותר מגבר. אני תמיד צוחקת ואומרת שגבר יורד במדרגות, הוא לא יכול לעשות שני דברים, גם לרדת וגם ללעוס מסניק. אז... אני הולך הביתה לנסות. כן, תנסה. אז אישה עושה הרבה יותר, אישה נותנת יותר. אישה תורמת יותר. יסלחו לי הגברים, אבל זו המציאות. אז תגידי לי רגע, איך זה יכול להיות אחרי כל מה שאת אומרת, ואני מקבל מה שאת אומרת. אני חושבת... למה נשים לא נמצאות במספרים הרבה יותר גדולים בספירה הציבורית הנבחרת? טוב, אל תשכח שבמאה ה-19, בימי ביסמרק, מה הוא אמר? בסדר. אתה זוכר מה הוא אמר? הוא אמר קינדר, קוכן וקירכן. נסיעה, זה מה שהאישה צריכה לעשות. אבל אנחנו 121. אדוני, עד לפני 20-30 שנה באירופה, השליטים התנהגו בצורה כזאת לנשים. רק ב-20-30 שנה האחרונות. אתמול דיבר חבר כנסת כך לשרה בכירה. מה אמר לה אתמול? אתמול הוא התייחס בדיוק למקומות האלו. זה מה שאני אומרת. לכן אני אומרת שזה עדיין לא מיצה את עצמו הנושא. עדיין אין מספיק נשים. וחייבים לאתגר אותם, חייבים לתת להם פוש, עזרה. והדבר החשוב ביותר של אישה... למה חוץ מחברת הכנסת פארן, אף אחד לא יצא ואמר את הדברים האלו? לחבר הכנסת שטרן. אני מתפלאת. כאילו הייתי שם, אני לא רק הייתי אומרת, הייתי עולה לבמה ואומרת את מה שאני חושבת. זו בושה.
אבל אני רוצה רק להגיד לך שאחד הדברים שמונעים אישה, זה לא רק הגידול של ילדים בבית. לי יש כבר ילדים גדולים, אז בגיל מסוים אתה כן יכול לצאת. עם ילדים קטנים אתה לא יכול לעשות זאת. כי האישה עושה, זה קשה מאוד. זה קשה מאוד לעשות. מה עשתה את זה? תראה, אני לא יודעת. יש, כן, אני מקווה שאני בטוחה שהיא תהיה לפי צורת השיח בינינו, אני רואה שהיא כן טיפוס פעלתני והיא כן תיתן. אני זוכרת שעבדתי שעות רבות, וזה היה גם על חשבון הילדים, קצת מתחרטת, למרות שזה פגע יותר בילדה הקטנה, אבל זה משהו שאצלך נמצא בפנים. 18 שנה אני עובדת בהתנדבות, ללא שכר, גם כסגנית, גם כמשנה, כי זה זורם אצלך בדם. עכשיו, להגיד לך שזה קל, זה מלחמה כמו שאתה יוצא לשדה קרב. איך נפוליאון אמר? כדי לנצח אתה צריך שלושה דברים. כסף, כסף, כסף. אתה אומר שאת רק מזכירה גברים פה, אמר... אני אגיד לך למה. אני רוצה קצת יותר נשים. לא, כי אני אומרת לך שנשים לא מקבלות תרומות וכסף כמו שגברים. או, זה ברור. וזה דבר שחייב... בוא נדבר רגע, אני רוצה רגע לקחת אותך כן לתרומות, לכספים ולברכות. אני ראיתי מודעה גדולה שפרסמה בזן. טירוף. בשם 13,000 העובדים של בזן. מה האמירה הזאת אומרת לראשת עירייה שנכנסת לתפקיד? בעצם כנראה בזן הבינו שנכנסה מישהי לראשות העיר שהולכת, שלא מחויבת לאף אחד מהם והולכת לעשות איזשהו סדר בכל הסיפור הזה של הזיהום במפרץ. וכמובן תמיד העובדים הם בני ערובה. בדיוק כמו שעשו חיפה כימיקלים לעובדי חיפה כימיקלים, ובעיניי הצדק הפואטי בהחלפת השלטון זה מה שעשו עם משפחות חיפה כימיקלים, שהשאירו אותם ללא פיצויים וללא עתיד תעסוקתי. ועינת אומרת חד משמעית, אין דבר כזה שיסגר מפעל ולא נמצא את הפתרון לעובדים לפני כן, ותוקם מנהלת הרשותית שתטפל בסיפור של העסקה. ואנחנו חייבים להבין משהו מאוד מאוד חשוב. לא עושים תיקון בעוול אחר. זה אין חיה כזאת, אין חיה כזאת. גברים קצת קשה להם עם התפיסה הזאת. אצלנו זה עובד עין תחת עין ושן תחת שן. אבל אני רוצה לשאול אותך גם, כי בעצם פה טלי אמרה משהו והוא משהו חשוב. הקמפיין שלכם, כספים, מה היה הסיפור? כי אני יודע, תראו, אני ראיתי... יש תחקיר, גם וואלה הוציאו תחקיר. באמת, אנחנו קיבלנו את הרוב מתרומות קטנות, וזה עדיין לא היה כמו הכסף הגדול שגייסו אחרים, מהרבה בעלי הון, טייקונים ובעלי אינטרס, אפילו מחוץ לחיפה. אצל יונה יהב זה היה באחוזים מאוד גבוהים. ואני אגיד לך משהו, הקמפיין שלנו בסוף היה מבוסס הרבה על מתנדבים, על אנשים שהולכים לדבר, וזה שווה ערך. זה בגלל שהשמת בראש הקמפיין? לא, זה בגלל שהיה שם חזון אמיתי ומקיף. אבל אני כן אגיד לך מה קשור פה לאישה. אני חושבת שההיקף החזון, הוא כנראה גם יש לו אלמנט מגדרי של מישהי שרואה את העיניים מאוד פריזמה. וכן צריך לזכור שהסיפור הזה של דור ישן, דור חדש והחלופה, הוא כן קשור גם לנשים. זאת אומרת, הדור הישן היה דור מאוד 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 גברי, שלא נתן כניסה, לא נתן דריסת רגל, תמיד אנשים היו מאחור, המזכירות, המתפעלות, אלה שעושות את הכל, אבל לא מקבלות את הקרדיט האמיתי. והיום, הסיפור הזה של התחלפות, הוא גם נותן במה יותר לנשים. אני מקווה שהפעם הבאה לא יהיה בן אדם אחד בעוד 5 שנים שיצביע לרשימה שהיא לא שווה. ריצ'רד. אצלנו זה היה טיפה עם עדפה לנשים, אבל גם זה בסדר. אני רוצה שאלה אחרונה, טלי, איך את רואה את העתיד מהר? איך את רואה את העתיד, גם במוניציפלי וגם בארצי, בעקבות הבחירות האחרונות? האם אנחנו צפויים לעוד עליות מרשימות בשיעור הנשים? לא מרשימות, אבל עליות כן, וזה ייקח עוד הרבה זמן. כמה זה הרבה זמן? הרבה זמן, זה שנים. אני מניחה שאולי תוך 10-20 שנה. 10-20? אני קונה. אתה לא יכול להגיע למחצית... ל-50%? לא, אתה לא יכול להגיע כל כך מהר, אולי 20 שנה, אבל תהיה עלייה, זה נכון. תראה, הדרת נשים מתחילה למעשה, זה לא רק הציבור, זה גם בבית. ברור. גם הילדים, גם הגבר. לא נעים להגיד, יש לי בעל הכי מקסים בעולם, אבל בפעם הזאת, הוא לא עזר, הוא עמד רק ב... אני נותן לך מהר משפט אחרון, איך את רואה את החזון שלך לעיר? נשי יותר, פתוח יותר, ציבורי יותר? אני רואה אותו עיר עם איכות וקיימה, וזה כמובן שיותר נשי. זה בדיפולט. החברות שלנו לדיון, טלי ארגמן, נעמה לזימי, אני אומר תודה רבה, זאת המצלמה שלי, אני אומר תודה רבה. אנחנו עוברים למעברון ולאייטם הבא, מיד איתכם. The fact is, I shouldn't say this, because I want to unite. I do eventually want to unite, but the fact is, we're driving them crazy. We're driving them crazy. They don't know what to do. They're going loco, loco. If you want strong borders and safe communities, no drugs, no caravans, vote Republican. All right, get them out of here, please. Get them out.
out. Go home to mommy. זה היה קשה. כי עשינו מעבר מהיר אחרי השיחה, ואנחנו עוברים לאורחות הבאות שלנו באולפן. אמרתי היום, אם לא אמרתי, תוכנית נשית בלבד, חוץ ממני. זה מה יש, אני מתנצל. איתנו באולפן הפאנליסטיות שלי שישבו איתי כל הערב, יובל אופר, שדולת הנשים. מה שלומך? ערב טוב. ערב טוב. תודה רבה שבאת. תודה לך. אמילי מואטי. מה שלומך, אמילי? ברוך השם. יופי, אני שמח. גם סופרת, גם פובליציסטית, וגם מתמודדת לרשימת העבודה על הבחירות הקרובות, תודה שאת איתנו. והמומחית שלנו לאייטם הבא, דוקטור הדס כהן, מומחית לפוליטיקה אמריקנית, מרכז לייפר האוניברסיטה העברית. אכן כן, ערב טוב. נהדר, נהדר, מרתק, ערב מרתק לגמרי. ספרי לי, מתי? מתי? בשבע בבוקר, מחר. לא, אבל מתי כאילו עשי? מתי מתחילים להגיע? בשבע בבוקר, מחר, אנחנו נתחיל לקבל את התוצאות הראשונות מהקלפיות של המדינות שבהם מצביעים באופן אלקטרוני, ולמשל מדינת ניו יורק, דקה אחרי סגירת קלפיות, ב-12 בלילה, תהיינה תוצאות. אז עכשיו בואי תגיד... אבל ניו יורק זה לא כזה מפתיע, לא? זאת אומרת, אנחנו כבר יודעות מה הולך להיות בניו יורק. בניו יורק כן, נכון. ניו יורק אכן לא מפתיע, זה יהיה הלם גדול אם רפובליקני ייבחר. כן, אבל בוא, זה קרה פעם אחת בעבר, אבל אנחנו לא נכנס לזה, אנחנו לא רוצים לסלם ג'ינקס. בוא נדבר על כמה הולכים להיבחר היום. כמה הולכים להיבחר? מבחינת מספרים, יש לנו 435 מועמדים לבית הנבחרים, 35 כיסאות לסנאט. מה שמעניין זה שהדמוקרטים צריכים 23 נבחרים בבית הנבחרים על מנת לקבל רוב. 23 להעביר, לצד להעביר, שלהם. להעביר, להעביר. במידה והם מקבלים את הרוב הזה, לא תהיה חקיקה יותר. הם לא יסכימו להעביר חוקים. מה זאת אומרת הם יסכימו להעביר חוקים? למה? לא, מכיוון שהחוקים צריכים לעבור. הנשיא יכול לחוקק, לא? כן, החוקי יכול לחוקק צו, אבל על מנת להעביר חוק באופן מסודר, צריך הסכמה של שני הבתים. הם פשוט לא יסכימו ומתקעו. זה מה שעשו לאובמה. לגמרי. זה מה שעשו לאובמה. כן. שאט-דאון. תקוע. נכון, לגמרי. והם רוצים לעשות לו את השאט-דאון הזה. בוודאי שהם רוצים לעשות לו. הם רואים... הם בעיקר רוצים להחזיר לו את מה שהם עשו לאובמה. הם עכשיו במצב אפוקליפטי, איך שהם רואים אותו, מה שקורה בארצות הברית, הפגיעה בזכויות האדם. כולם רואים אותו ככה. אז אוקיי, יש כאלה ש... אני לא בטוח שכולם רואים אותו ככה. במיוחד לו בישראל, במיוחד לו בישראל. אנחנו נחכה ונראה מה האמריקאים יגידו. זה עדיין לא אומר כלום אם האמריקאים מצביעים לרפובליקנים שוב. אז בעיניהם זה לא אפוקליפטי. יש גם 40 מושלים על הבנקט. נכון, יש גם מושלים, אבל שוב, מה שהבחירות שהולכות להכריע, ובעצם להכריע את העתיד של השנתיים הקרובות, אלה הבחירות לבית הנבחרים. עכשיו, שוב, לא רק שלא, שום חקיקה לא תעבור, יש מצב שינסו להדיח את טראמפ. במידה, אם הדמוקרטים ישלטו בבית הנבחרים, במידה והרפובליקנים זוכים, מה שהולך לקרות זה ברור שטראמפ לא יודח, מפה אי אפשר בכלל, אין לנו לדבר, אבל תהיה לנו צמצום רגולציה על הנשק, דבר שלא עולה ולא מדברים עליו, על שינוי האקלים, לדעתי אנחנו בהדחקה טוטלית בתור כדור הארץ, כן, הוא כבר עשה את זה, הוא זרק את זה מהשולחן. הוא אמר, אנחנו כבר יודעים שזה קורה ואין מה לעשות, אז יאללה, להוריד את הרגולציות. ובוא נדבר בעצם על המסמר שהוא תקע בתוך הארון של הבחירות האלו, וזה קאבנו. נכון. המינוי של קאבנו לעליון. נכון, המינוי של קאבנו לעליון. קאבנו יכול לעשות כמה וכמה דברים, או העליון יכול להרחיב את סמכויות הנשיא. עכשיו, קאבנו חייב לו, מכיוון שטראמפ הלך ושם את עצמו על הגדר כדי שהוא ייבחר. והוא שם לכל החיים שלו. והוא שם לכל החיים, נכון, נכון. וזה באמת... תראי. מדהים. אני רוצה להכניס לך רגע לעניינים שדולת הנשים. קאבנו נבחר. אני ראיתי את הדס ברעיון, קאבנו בשימוע, באה אישה ואמרה, הגבר הזה ניסה לאנוס אותי וגם ניסה לחנוק אותי. הוא לא הכחיש, הוא אמר כל מיני סיפורים. הוא אמר הרבה דברים אחרים חוץ מלהכחיש, ובאמת... אבל הוא עבר. הוא עבר אחרי מחאה ציבורית מאוד גדולה, אחרי הרבה מאוד פעולות מחאה של נשים ברחבי ארצות הברית, וממש בוושינגטון. אבל באמת, בסופו של דבר זה לא עזר. כלומר, כל הקולות האלה לא עזרו, והדיל היה סגור. כן, לגמרי. הוועדה בסנאט רפובליקנית. הדיל היה סגור, ובאמת... אבל בוא רגע נדבר על המטרה המרכזית שמסיים אותו בבית המשפט העליון. המטרה המרכזית היא pro-life, pro-choice. האם נשים יוכלו לקחת אחריות על הגוף שלהם? עכשיו, את באה משדולת הנשים. זה נכון. יש מצב שזה מתהפך בבית המשפט האמריקאי. זה נכון. אני רוצה להגיד שבארצות הברית באמת המצב הרבה פחות טוב ממה שקיים בארץ. המצב בארץ לכל הפחות, כלומר, הוא לא מושלם, זה לא שיש בחירה מוחלטת, יש עדיין ועדה, וזה עדיין עובר, כלומר, אישה לא יכולה להחליט על דעת עצמה מה היא תעשה עם הגוף שלה, ואיך
דבר לא, יכול, מאוד יכולה, גדול. יכולה להחליט, רק לעבור בדרך סדרה של השפלות, כמו למשל לשקר לוועדה נכון, של נכון. הפסקת כן. הריון, ולספר להם שלמשל בגדת בבעלך וזה לא הילד שלך. למשל. שלא לדבר על ההשלכות שיכולות להיות לזה, במידה או. ונגיד הזוג מתגרש, ואז יש כל מיני השלכות על הילדים. זה ממש, מה, כלומר, מה שקורה בארץ הוא יותר טוב מארצות הברית, ששם כרגע רוב המדינות באמת לא מאפשרות הפלה בצורה חופשית. אבל עדיין יש הרבה מה לעשות גם בארץ בהקשר הזה, בכל מה שקשור לזכות האישה לגופה, ובאמת גם לחיים שלה. כלומר, להביא ילד לעולם, גם, אני מחכה ליום שגם הגבר יבין שזה שינוי משמעותי בחיים שלו, אבל זה קודם כל משנה את הגוף של האישה, משנה את אורח החיים שלה, את סדר היום שלה, ואת האפשרויות שגם עומדות לה בדרך אחר כך. ואנחנו רואים את זה גם בכל מה שקשור למה שנקרא כנס אימהות כן. בשוק העבודה, שאצל גברים קורה דבר הפוך לחלוטין, שככל שיש להם יותר ילדים, ככה הם דווקא הולכים ומרוויחים מתקדמים. ומתקדמים. כן. זה סיבה לעלות בשכר. אמילי, תשמעי, הסתכלתי על הבחירות, אני גם קצת מתעניין בארצות הברית, ככה בדרך. קצת בקטנה. טיפה, ו... זה נראה כאילו הדמוקרטים אחרי אובמה עברו מהלך שמאל ישראלי כזה. כלומר? כאילו בום, צניחה והתרסקות. הפנימו את הדיכוי. כן. והם לא מצליחים לצאת מהמעגל. כי... תשמע, אני לא מספיק מבינה בפוליטיקה האמריקאית. אבל אני רוצה שדברי דווקא מתוך הנקודה הישראלית. אז אני אנסה... כי אנחנו רואים, תכף אני אפנה להדס, אנחנו רואים שהדמוקרטים כאילו באים כל הכוח לבחירות האלו. איך את רואה את עצמכם, את השמאל הישראלי, מול כל מה שקורה, מול ש? שמפלגת העבודה כבשה מספר ערים. הגזענים בסופו של דבר לא נכנסו למספר מועצות. הקמפיינים הנגטיביים לא עבדו. בחלק ודווקא אני דווקא, רוצה כן. להגיד לכם שהסיפור הזה של הקמפיינים הנגטיביים, זה, ביבי יש רק אחד. כלומר, היחיד שיכול לפלג ולהסיט בלי להגיש לשולחן שום תפיסת עולם הוא ביבי נתניהו. לכל האחרים זה לא עובד. ואני דווקא מכאן רוצה לצאת למקום מאוד אופטימי. כי יכול להיות שביבי לא יתמודד בבחירות הקרובות. ואז הימין הישראלי, הנהגת הימין הישראלי, ואני לא מדברת על נגיד הבית היהודי, שהם מביאים איתם אידיאולוגיה לשולחן, אידיאולוגיה שאני לא מסכימה איתה, אבל יש להם לפחות תפיסת עולם, ייווצר מצב שהימין הישראלי, נגיד הנהגת הליכוד, תצטרך להכתיר מנהיג. שיש לו תפיסת עולם. אחר. שיש לו תפיסת... לא, לא, שיש לו כלשהי, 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 שאנחנו יודעים מה הוא חושב למשל על ביטחון, מה הוא חושב על גבולות המדינה, מה הוא חושב על חינוך, מה תפיסתו לגבי רווחה. יש לך מושג מה התפיסות של ביבי לגבי רווחה? אני אמרה, או חינוך? אותי לא שואלים שאלות. לא, אז אני אשאל את החברות שלנו. רגע, שנייה, אני רוצה לפנות להדס, כי את מעלה נקודה, וכן אני רוצה להגיד פה, בעוד שאמילי מדברת פה בארץ על ההתנתקות של השמאל הישראלי, והניסיון לחזור למרכז הבמה, טראמפ לא עושה חשבון לאף אחד. הוא עומד ואומר להם, תקשיבו, הבחירות האלה, אתם הולכים להצביע אם אתם רוצים יותר ממה שעשיתי לכם בשנתיים האחרונות. נכון, נכון, אבל אנחנו רואים שבשטח, במדינות עצמן, דמוקרטים ורפובליקנים הולכים ו... לוקחים את האישוז, את העניינים של הצד השני, ובאים ואומרים, למשל, הדמוקרטים באים ואומרים, תקשיבו, אנחנו מוכנים לוותר על העניין הזה של הנשק. אנחנו מוכנים לוותר על העניין הזה של בית המשפט העליון. אנחנו לא נדבר על זה, אבל בואו תבחרו בנו, מכיוון שאנחנו הולכים להבטיח חוק בריאות, אשר תוכלו להכניס אליו את כולם, אבל יש את כל העניין על pre-existing conditions. אובמה קר וכן. אובמה קר, שזה אומר שאם מישהו יש לו סרטן, וזה לא נקלט לנו במציאות הישראלית. לא יעזור לביטוח, יבטחו את הכל מלבד הסרטן. אז הדמוקרטים באים ואומרים, יש לכם ילדים עם בעיות, מה תעשו איתם? מי ממן את הטיפול הרפואי? ואז בואו תבחרו בנו, מכיוון שאנחנו הולכים עכשיו לבטח, וזה מצליח להם. הם מצליחים לקחת ציבור שקודם תמך ברפובליקנים, כמו למשל אנשי פרברים, שהיו אמצע הדרך, תמכו ברפובליקנים, ועכשיו אומרים, לא, רגע, זה מדאיג אותנו. מה, הם לא רוצים making America great again? הם לא כל כך מאמינים, ויש גם עוד תופעה מרתקת של נשים. אפילו את זה הוא לא הצליח. לא משנה, אבל זה משהו מוכר. אבל שנייה, יש תופעה של נשים רפובליקניות, אבנגליסטיות, נוצריות, שבאות ואומרות, רגע, אתם מדברים איתנו על הזכות לחיים של ילדים, של תינוקות, בעניין ההפלות, שהם נגד הפלות, אבל מה עם הילדים שהדרום אמריקאים שהופרדו מההורים שלהם? העניין הזה גרם לאיזושהי התנתקות הציבור הזה של נשים נוצריות, אמרו, אנחנו לא תומכות בטראמפ יותר.
וזה דבר שגרם בגלל המחנות ילדים ובגלל הקרבן הזה, שעכשיו התהלוכה הזאת של הפליטים הדרום האמריקאים, שטראמפ הולך להביא את הצבא על מנת להילחם בהם, זה בעיקר ילדים והורים שבורחים מרדיפות וממאפיות שרודפת אחריהם. בקיצור, כל הקואליציות שם עוברות איזשהו ערבוב מחדש, ואנחנו רואים שכל צד מנסה לקחת את הנושאים שהכי פחות חורים לו, ולהגיד, אנחנו מוותרים על זה. אבל תבחרו בוא בנו. בוא נדבר על הנקודה הישראלית. אוקיי. Okay. יש לפחות כמה וכמה חברות, מפלגה דמוקרטית, שרצות לקונגרס, והן מוסלמיות, יש להן בבירור תפיסה פרו-פלסטינית, לעומת המפלגה הדמוקרטית, שאומרת ככה להרגיע את הקול היהודי, תהיו רגועים, אנחנו איתכם. השאלה מה זה פרו-פלסטיני? Okay. מה זה אומר? בעד החרם, אף חבר או חברת קונגרס, לא, הם או לא בית נבחרים? לא, בוודאי שלא, בוודאי. אז הם פרו-שלום, פתרון של שתי מדינות. הלו, בטח לזה מה שרוב הציבור גם בישראל... היום פתרון של שתי מדינות בישראל, זה להיות פרו-פלסטיני. אבל... לא התקנו את זה עדיין, אבל הימין כך רואה את זה. הכל הישראלי, הכל היהודי, סליחה. מה פתאום, היהודים אחרי הרצח, היריות בפיטסבורג, בבית כנסת, ואיך שטראמפ לא התייחס לזה בכלל, ושגם ביבי, ראש הממשלה שלנו, לא כל כך התייחס לזה, גם כן עניין אחר, אבל זה שטראמפ לא התייחס לזה. יותר מזה, כשהממשלה שלנו התייחסה לזה, הייתה שם הרבה מאוד ביקורת פנימית, והרבה מאוד אמירות ש... כלומר, שמדינת ישראל לא, שמדינת ישראל לא מייצגת את הקהילות האלה. כלומר, הקהילות עצמן לא רצו את הנוכחות, לא של טראמפ בתקסים, וגם די דחו את ההתבטאויות של מדינת ישראל באמת. נזכיר שהקהילה הזאת היא קהילה פרוגרסיבית, יהודית. נכון, נכון, שבמדינת ישראל לא יוכרו כיהודים בסופו של דבר. רוב היהודים בארצות הברית. נכון, כן, כן, כן. כן, ברור, ברור. רגע, עכשיו אני רוצה, כאילו, בואו... אז זה לא. היהודים, אחרי מה שהם ראו, גם לא צריך לזכור את המהומות לפני שנה בשרלוטוויל, שבהם אנשים הלכו עם דגלים נאונאצים, ופשוט באו ואמרו, אנחנו בעד הדבר הזה. ומה זה הדבר הזה? זה לא רק, הם אומרים, זה רק נגד הגירה ורק נגד מוסלמים, אבל צריך לזכור שברגע שיוצאים נגד קבוצות, ברשימה נמצאים גם היהודים, וזה מפחיד אותם. אני עכשיו, השורה התחתונה, אני לא רוצה לקום בשבוע הבוקר להפתעת המומחית שלי, הימור, לוקחים את הבית או לא לוקחים את הבית? אני מסרבת. בבקשה, לא מאמין שאומרים את זה. אל תזמינו אותה יותר. את צריכה להאמר. הם ביקשו ממני גם כשפרשמתי את הבחירות עם הילרי קלינטון. אני חושבת שיש סיכוי גדול, סיכוי גדול, טפו טפו טפו, כמו שקולבר עשה בתוכנית שלו, חמסה חמסה חמסה, שנקום מחר בבוקר כולנו, ונראה בית. לממשלה לעומתית. בית, בית, כן, לעומתי, בדיוק. ואם אתה רוצה איזה מילה של תקווה, בבחירות המקדימות היו שם אחוזי הצבעה מאוד גבוהים, שבדרך כלל זה מעיד על רצון לשינוי, רצון להחליף. לא, מצפים לאחוזי בחירה. מצפים לאחוזי בחירה מאוד גבוהים הפעם. וכבר יש אחוזי בחירה מאוד גבוהים מוקדמים. כן, בדואר. כן. בדואר, משלוח, אנחנו יודעים את זה. לא מה את רוצה, מה את חושבת שיהיה? דמוקרטי או רפובליקני? אני לא מתחלקת בצורה כזאת. אני רוצה שהדמוקרטים ינצחו, ואני מקווה שזה מה שיקרה. יש לי באופן אישי, אני לא פוליטיקאית, ואני לא עוסקת במחקרים, ולי יש תחושה שכן יהיה איזשהו שינוי אופטימי. תודה רבה לדוקטור הדס כהן, מומחית לפוליטיקה אמריקנית, מרכז לייפר, אוניברסיטה העברית. את תחזרי אלינו פוסט בחירות ניתוח. אני מודה לך. מעברון, אנחנו עוברים לאייטם הבא. טוב, תקשיבו, תראו, אחד מהפתיחים שלי היה פתיח מאוד עצבני על העניין המאוד חשוב שנקרא תאונות דרכים. אז מחר יש כנס מאוד גדול, תכף אני אתן לך להגיד עליו כמה דברים, אבל הזמנו את הגברת מוריה מלכה, דוברת הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, רלבד. הרלבד. קודם תעשי את מה שאת רוצה לעשות לגבי הכנס, ואז אני מתחיל להפציץ אותך בשאלות. מחר יש כנס מאוד גדול. מחר יש את הוועידה הלאומית הראשונה לבטיחות בדרכים שלנו יחד עם עיתון דה מרקר, וזו בעצם הפעם הראשונה שמתקיימת כזו. מחר, בהיכל התרבות, בתל אביב, ואתם מוזמנים להגיע, עוד יש מעט כרטיסים. אבל אפשר לבוא. אפשר להגיע. לציבור, זה פתוח ומי לציבור. ומי שלא, אפשר לעקוב אחרי זה בפייסבוק, בלייב, פייסבוקים, משודר ב...
אוקיי. כן. זה שבוע, כאילו, אני לא יודע אם בחרת את העיתוי. לצערי סימנת לא. סימנת על היומן, אבל כאילו זה בא לך כמו טיל ישיר לתוך הוועידה, כביש 90. נכון. אתמול אני רואה בכאן 11 חדשות, ואני רואה שני כתבים שבאים משני הצדדים, אחד מדרום, אחד מצפון, ואיך הם מספרים שהרחבת הכביש והפרדה בין המסלולים מביאה לירידה דרסטית בהרוגים ובנפגעים. למה לא עושים את זה לאורך כל הכביש? אז בואו נתחיל מההתחלה. כל שנה יש בעצם את שבוע הבטיחות הלאומי. זה מתקיים בכל שנה. בנובמבר, באותו תאריך. לצערי השנה פתחנו את השבוע הזה עם תאונה שלישית בכביש 90, תאונה קטלנית מאוד. רק לשם פרופורציות, מתחילת שנה יש לנו 19 הרוגים בכל כביש 90. כביש 90 הוא הכביש עומק הכי ארוך בישראל. נגיד באמת... לצופים, וממטולה עד אילת, כל הדרך. נכון. דרך נכון. הבקעה. נכון, עכשיו תראה, תמונה שלישית קשה, ובאמת התחיל שיח ציבורי ותקשורתי מאוד מאוד רחב ובצדק. עם זאת, יש לי בעיה. יש לי בעיה עם ההפיכה של השיח הזה לשיח טיפה פופוליסטי. אוקיי. שבו אומרים לציבור, אם אנחנו מרשתים את כל הכביש במפרדה קשיחה, שאגב לא קיימת בכביש הזה, אז בעצם התאונות שם ייפטרו ולא יפטרו. הם לא ייפטרו. אז קודם כל הם לא ייפטרו. דבר נוסף, בלתי אפשרי, לא תקציבית ולא בטיחותית, אוקיי, לרשת את כל הכביש במפרדות. אז אני רוצה לעבור אותך לשאלה הקריטית. אוקיי. ביני ובינך. No. הגורם מספר אחת לתאונות okay. במדינת ישראל יושב אחד מול השנייה. אכן. הגורם האנושי. 93% מהתאונות הקטלניות בישראל נגרמות לצערי, וזה לא הכי נחמד להגיד, בשל הגורם האנושי. תפסיקו לשחק בטלפון, יא נודניקים. בין השאר בגלל נושא הסמארטפון, שתכף נדבר על הקמפיין החדש. אבל בואי, אני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. כן. תקציב משרד החינוך הוא התקציב השני בגודלו במדינת ישראל. Okay. למשרד התחבורה יש תקציב גם לא קטן. נכון. יש ילדים בבית ספר, הם קהל שבוי. נכון. עלק, יש לי ילד בבית ספר, חצי מהיום הוא לא עושה כלום. למה לא תכניסו שעה, שעתיים שבועיות, מגיל 12, לא, קבוע, לכל הבתי ספר, כולל לימוד תיאוריה, כולל לימוד נהיגה. אז אני אומר לך, אנחנו ומשרד החינוך, יצאנו, והתחבורה כמובן, יצאנו ברפורמה מחודשת למה שנקרא החינוך התעבורתי. זה אומר שבעבר היה את החינוך התעבורתי, מי שרצה נכנס, מי שרצה לא נכנס. אנחנו בעצם, מה אומרת הרפורמה? אנחנו בגיל 16 הכנסנו את התיאוריה לתוך בתי הספר. זה אומר שכל תלמיד מחויב לשבת בשיעורים האלה כל השנה, ורק מי שיש לו נוכחות מלאה רשאי לגשת לתיאוריה. אז מה שאתה אומר, קהל שבוי... אבל 16! קהל ש... אבל 13! זה מתחיל הרבה לפני 16, ב-16 יש את השנה המרוכזת, שבעצם מביאה אותם לתיאוריה. אגב, השנה גם הכנסנו תכנים obvious של האופניים החשמליים, ובכך אנחנו באמת מקווים להכניס את החינוך בצורה הרבה יותר רצינית לבתי הספר. אני רוצה להגיד שדווקא עניין פמיניסטי ראשון במעלה זה תחבורה ציבורית, שכמובן... לדוגמה. תפחית את הגורם האנושי על הכבישים. בבת אחת, אם תהיה כאן תחבורה ציבורית טובה, אם יהיו כאן תשתיות של לא רק הרכבות שהן מעולות באמת, אלא גם אוטובוסים וגם מוניות שירות וקווי תחבורה גם בשבת, שזה בעצם אחד החסמים הכי גדולים לנטישת הרכב הפרטי בישראל, אז אולי נראה פחות תאונות דרכים. כלומר, כשנהג אחד יסיע 50 אנשים, אם לא יותר, אנחנו יכולים לחסוך מאות נפשות. הנה הרגת את הלובי של תעשיית הרכב ורוב בתעשיית הדלק. אני יודעת שזה מאבק לא פשוט. אני התעסקתי בעבר בנושא לא מעט, וזה באמת, זה פתרון לכל כך הרבה בעיות. תחבורה ציבורית זה פשוט, זה עניין חברתי באמת שמדהים. אני מסכים, גם זיהום אוויר, גם מרחב ציבורי. זיהום אוויר. באמת זה משרת את האוכלוסיות המוחלשות, זה יוצר שוויון חברתי, זה יוצר פתרונות לבעיות הגעה לתעסוקה. אגב, של נשים, גם של נשים ערביות. לנו יש ילדים. אני פריקית של אוטובוסים. אני, יש לי רב-קו. אני נוסעת באוטובוס. גם לי. שקט שלי. אל תעשי דם. לא, נוסעת. גם אני נוסעת. לא, לא מחזיקה רכב, לא כלום. אוקיי. זה כלי הרכב שלי. טוב. צעד, קו 189, קו 25, קו זה, אני נורא מרוצה. המזגן, אם יש לך קשרים שם, שיחליש אותי פה את המזגן בחיית נובמבר, כאילו. היום בדיוק הצייצתי, נובמבר. אז זהו, את כתבה היום דווקא שיזמה של נובמבר בישראל מזגן תמיד. תראו, זה נכון, נושא התחבורה הציבורית הוא אחד הדברים הכי חשובים. אני מסכימה איתכם, תראו מה קורה באירופה. אגב, שניכם גרים בתל אביב, נכון? תקנו אותם אינטואר. כן, אבל אני עובד במקום אחר. נכון, אבל שם התחבורה הציבורית באמת טובה. נכון. מה עושים אנשים שלא גרים בתוך תל אביב?
ועם זאת עדיין, ולמרות שהתחבורה הציבורית היא פתרון, הפתרון בסופו של דבר תמון בי ותמון בך ותמון בה ובך, בכל אחד מאיתנו, כי בסופו של דבר... ביופי של קמפיין אגב. זהו, אנחנו יוצאנו... עם הטלפון הסלולרי. בפני... היום ראיתי אותו, קמפיין יוצא מן הכלל. ביום, זה קצת נדחק הצידה בגלל נושא התאונה, אבל ביום ראשון הרלב"ד יצא בקמפיין חדש, זה הקמפיין בעצם השני אחרי שלומית מלכה והקסדות. זהו, אני לא ראיתי, אבל אני רוצה לדבר... הקסדות אמרת? קסדות, ברבים צריכים להגיד קסדות. באמת אומרת קסדות? אומרת קסדות. אוקיי, אני רוצה לדבר איתך על האופניים החשמליים והקסדות. אוקיי. אני רוצה להגיד לך, נכון שאנחנו גרים בתל אביב. דבר איתה גם על מלגות. כל פעם שאני יוצא, מלגות. כל פעם שאני יוצא, ברור. אני שמח שאני משין מעלי קילוגרמים, כי אני ככה מתחמק מהאופניים החשמליים והטירוף של ילד בן 11 שעובר לידי באיזה 40 קילומטר לשעה. שלא נמאס. לדבר על העובדה של הילד בן 11, הוא לא עבר תיאוריה בחייו. שום דבר, לא יודע, לא יודע. הוא נוסע על הכביש כמו מכונית, והוא מסכן את עצמו. ומרכיב את החברים שלו גם. גם פה הסיפור, והסיפור המרכזי, זה נקרא אחריות הורית. זה אומר, ונכון, יש לנו גם בעיות באופניים חשמליים גם מעל לגיל 16, אבל עד גיל 16 זה בכלל לא חוקי. בסופו של דבר, ילד בן 13-14, ולמי שיש ילדים יודע עד כמה זה קשה, מגיע הביתה, דורש מההורים שלו, גם לי אשאח... אצלנו אין דבר כזה. יש לי אח בן 16, וגם הוא, לפני שהוא בן 16, ביקש מההורים שלי אופניים חשמליים. ואם פתח תופס ילד, הוא יכול להחרים לו את האופניים? נכון לכרגע לא. הוא לא יכול. נכון לכרגע לא. מה בעיה לחוק כזה? לכן התקנות החדשות שמשרד התחמורה הוציא לפני פחות מחודש בעקבות תאונת ארי נשר, תכלול את כל נושא הגברת האכיפה, והדבר הכי חשוב, רישום. מה זה אומר רישום? זה אומר שכל אופניים חשמליים ייצאו בעצם עם לוחית ועם מספר, וזה אומר שזה יקל בעצם על האכיפה. כי היום כשאתה רואה אופניים, רוכב אופניים חוצה קו הפרדה או רמזור אדום, לך תרדוף אחריו. ברגע שיש לו מספר, אתה יכול בדיוק כמו מכונית, לתפוס אותו, לצלם, וזה יקל כולנו במשימה מאוד קשה הזאת. אנחנו מחכים לקמפיין הבא שלכם. אני רוצה עוד לחשובת אלינו. אני רוצה עוד קמפיין. אנחנו מחכים לקמפיין הבא שלכם. אני מזכיר, הגורם האנושי, תזכרו כולם. תודה רבה. אני באמת ממליץ לכם מחר להיכנס לרשתות החברתיות, אם אתם לא יכולים להגיע להיכל התרבות בתל אביב, להיכנס ולראות מה קורה שם, זה בדמנו. אנחנו ננסה להישאר בחיים, כולנו ביחד. מוריה מלכה, הדוברת של הרלב"ד. תודה רבה. אני מודה לך שבאת אלינו. מעבור, אנחנו לאייטם הבא. לא מגביל אתכם בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה, אני מדבר. אז האייטם הקודם, האייטם קשה לי, כאילו כשאני מדברים על תאונות דרכים וכו' וכו', אני נוהג די הרבה בדרכים, אני רואה את כולם עם הטלפונים, ואני לא מבין מה יש לאנשים לעשות עם הטלפון מזמן שהם נוהגים. אבל לאייטם הבא. חוק הנאמנות בתרבות, דיברנו על זה עם שרת התרבות והספורט, השרה מירי רגב, אבל עכשיו נמצא איתנו רחלי מורגנשטיין, אומנית חרדית ופעילה חברתית. נכון. מה שלומך? אהלן, ערב טוב, מעולה, מה שלומכם? את נכנסת לפאנל נשי שכל היום, כל האולפן של נשי היום. אני מרגישה בנוח. תבואי פה בסדר. אז את מוזמנת לבוא יותר. אבל בואי נדבר על זה. השרה רגב דיברה אצלנו בתחילת התוכנית, אמרה, תקשיבו, חברות וחברים, לא מתאים לי. אני לא מוכנה לממן פעילות נגד מדינת ישראל. טוב או לא טוב? מעולה. אוקיי, אז מי מממן? מסכימה לגמרי. מי קובע את הקו, מה נגד, מה בעד? החוק. איך קובע החוק? החוק מאוד נגיד פשוט. דברים ספציפיים? מאוד פשוט. אני חושבת שהחוק בכלל לא מדבר על עמדות פוליטיות. החוק מדבר על קיומה של מדינת ישראל, ועל יום העצמאות שלה כמדינת ישראל. אוקיי. הוא לא אוסר לעשות תרבות ואומנות על הכיבוש. אוקיי. לדוגמה, למי שחושב שיש... אז למשל, אם תיאטרון עמידן מחליט לעשות הצגה על מחבל בכלא, לגיטימי או לא? מחבל בכלא, כל עוד זה לא פוגע בצביון של מדינה... אני קראתי את החוק, אוקיי? מה שמדובר בחוק זה שלא ייתכן שיפגע הצביון של מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית. איפה עובר הקו? וגם,
אגב, כתוב בחוק איפה עוברות גבולות מדינת ישראל כמדינה יהודית לא, הגבול פיזית, הגבול. איפה זה כן מדינת ישראל ואיפה זה לא מדינת ישראל? זה לא חלק מהחוק. זה לא חלק מהחוק. לא, זה לא חלק מהחוק, וזה גם לא משהו שסותר בחוק. מדובר נטו על... את יודעת מה? נעשה את זה הכי פשוט. אני לא אכניס אליי בן אדם הביתה, ייתן לו לעשות לי נזקים בבית ברמה של בוא, תעשה את טיפול. רגע, שנייה. רגע, את ראית פעם את התפוז המכני? רגע, שנייה. ראית פעם את התפוז המכני? לא ראיתי את התפוז. סטנלי קובריק, אני ראיתי, אבל רגע. נגיד, יש כאלה שראו. אבל רגע, אני רוצה רגע. האם הפעולה הראשונה שעשית אחרי הצפייה בתפוז המכני הוא לממש את מה שראית שם אצל החברים שלך? כנראה שלא. אבל לא, אבל אני רוצה רגע שאלה. זו שאלה, רחלי, והיא שאלה חשובה, כי את אומרת להכניס אליי מישהו הביתה. הרי מדובר לא במישהו שנכנס אלייך הביתה, מדובר במישהו שהוא חלק מהבית. אוקיי, הבן שלי. כן. הבן שלי, המתוק, בכיתה ג' יבוא, ואתה יודע מה? דוגמה קלאסית, קרה. לקח באיזשהו התקף מסוים, בא ופשוט עשה ונדליזם. מאיזשהו תסכול אישי שלו. אני אתן לו על זה פרס? לא, אבל אני... אני אשלם לו על זה? אבל זה בדיוק התפיסה שאני חושב שאת טועה בה. אבל את תשאלי אותו מה הוא רוצה. יכול להיות שהוא צריך איזה שינוי, יכול להיות שהוא רוצה לבקש משהו. אין בעיה, אז אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו בעד לדבר ובעד שיח. וזה מעולה שאנשים חושבים אחרת. ואני בעד חופש ביטוי. רגע, ברשותך, שנייה. אני בעד חופש ביטוי. אני חושב שאת עושה אלגוריה לא נכונה. את דיברת על ילד שעשה ונדליזם, אבל אנחנו מדברים פה על אדם... לא, אמרת מישהו מתוך הבית, אז הבאת דוגמה מהמקום הפרטי שלי. לא, אני מדבר מתוך הבית, כי גם אם אנחנו מדברים על ערבים פלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, הם עדיין חלק מהבית, הם אזרחי מדינת ישראל. מסכימה. ולהשוות תפיסה אחרת של הראייה של החברה הישראלית לוונדליזם, זו בעיה. לא, השאלה אבל... היא, מה, מי מסמן את הגבולות? אבל זה לא שמאל וימין, זה בדיוק העניין. איתך, אני מסכים איתך. אבל זה לא עניין של תפיסה. אנחנו מדברים כאן שבחוק אסור לבזות את דגל ישראל. תגידי, אסור לציין... איזה יצירת קולנוע ביסתה בדיוק את דגל ישראל? בואי נדבר על מעולה. זה. מעולה. אז אני אומרת אז לא... אז למה צריך חוקק על זה? מה דעתך שנמציא מחר חוק שאם את רואה עיוור חוצה את הכביש, את חייבת להעביר אותו את הכביש, אחרת את יושבת בכלא. הרי זה המובן מאליו. ברירת המחדל של להיות בן אדם זה להעביר זקן את הכביש. סליחה שאני מדגימה עליך. ברירת המחדל של להיות אזרח הוא לכבד את הדגל, למשל. לא ראיתי שום יוצר קולנוע ישראלי ששרף או קרא את הדגל. מעולה, אז אני אומרת... מה הטעם בהמצאות האלה? אז אני אומרת כל עוד היוצר... קודם כל אני לא... אז ברור, אז כל עוד את לא יושבת כאן וזורקת עליי את הכוס הזאת, הכל בסדר, אבל אני אחוקק נגד האפשרות שחלילה תקחי את הכוס ותחליטי לפגוע בי. מה דעתך? מה זה אומר? אני חושבת שזה זכותך... זה אומר שאני לא סומכת עלייך כאדם עם common sense, זה אומר שאני רוצה... אבל היו דברים מעולם, אבל מה שאני אומרת זה דבר כזה. אז בואי נחוקק נגד כולם, מה דעתך? נחוקק נגד כולם. אבל זה לא לחוקק נגד כולם, זה לחוקק בעד, זה לשמור... זה לשמור, רגע, רגע. בואי נחוקק שאני זובידה, שמזמין אותם לאופן, אבל אנחנו יכולות לנהל שיח. לא יכול לגעת לי בישבן, בואי נחוקק את זה. לא, אבל את יודעת... זה פסים שלמה, מעניין. וזה הנקודת הנחה שכל היושבים סביב השולחן צריכים לצאת ממנה. זה בסדר גמור שנחשוב אחרת לגמרי. זה גם מעולה... רגע, רגע, אבל נתתי לך, תני לי. אני נתתי לך, תני לי, אני מאוד מכבדת את הדעות שלך, באמת. לא, זה מקסים, אבל זה לא עניין של דעות אפילו. זה עניין של האם זה קיים או לא. אוקיי, אבל ברגע שזה קיים, ושרת התרבות במדינת ישראל... במדינה דמוקרטית, בחרה לחוקק חוק שמגן על מדינת ישראל. זה לא מגן על כלום. שמגן על יום העצמאות של מדינת ישראל. זה שטויות וזה שקל, זה לא מגן על שום דבר. אני מגנה על יום העצמאות יותר משלושה מירי רגב. מה דעתך? אנחנו מסכימות שלא להסכים. מגן על יום העצמאות. אני חושבת, השאלה הקריטית זה ככה. מדובר על חופש ביטוי. אוקיי? חופש ביטוי... מי קובע את הגבולות של חופש הביטוי? זאת השאלה. לחופש ביטוי... כמעט ואין גבולות ברמה של ביטוי כל עוד הוא לא פוגע ברמה פיזית באחר. כן, אני לא חושבת שמדינת ישראל צריכה לממן חופש ביטוי שבא נגדה. אבל היא לא מממנת. רגע, אני רוצה לתת ליובל להגיד משהו. אין דבר כזה. רגע, יובל. אין יצירת אומנות שבה שורפים את הדגל. זה לא קורה, אין שום ישראלי שיוצר יצירה כזאת. אני עושה חוק, ואני רוצה שיובל תגיד רגע מה היא חושבת עליי. האמת שהדבר היחיד שיש לי להגיד בהקשר של חוק הנאמנות, זה בעצם מה שקרה אחרי הדיון שהיה היום בוועדת החינוך והספורט בכנסת. שבעקבות ההתבטאות של המשנה ליועמ"ש, שרת המשפטים ביקשה להדיח אותה מתפקידה.
ממש, כי היא לא התיישרה עם, עם, עם עמדת המשרד, והיא חלילה ביטאה עמדה מקצועית וטיפה אישית על, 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 על החוק הזה, כמשפטנית, מומחית, היא התראיינה אצלנו, דרך אגב, זה לא מה שהיא עשתה. היא לא ביטאה את הדעה המשפטית, היא ביטאה דעה אישית. היא ביטאה את עמדתה, באמת אסון. זה מה שאסור. אני רק אומר, שאלה של גבולות הדיון. עורכת הדין דינה זילבר. אני רגע מסיים את המועדים, אנחנו ממשיכים לדבר. אני רק אומר, תודה רבה לתמי שמע, מתרגמת לשפת הסימנים. אני מודה לכן באולפן. את יכולה להמשיך את המשפט, עדיין שאלים אותנו. אני רק אגיד שעורכת הדין דינה זילבר מגנה בגופה על נשים במדינת ישראל, מונעת עשרות מקרים של הדרת נשים, פועלת נגד אירועים שקורים לגברים בלבד במרחבים ציבוריים, במימון ציבורי, ולהדיח אותה מתפקידה, זה משהו שהילד...